את הליש מאוד מאוד חשוב לחבר על שני בתי הליש. בשיבום החלטנו ללכת על safety first, והלכנו פה על שני בתי ליש לכל גלשן בשביל לחלק את הלחץ שנוצר מהמשיכה של הליש. אז מה שאנחנו רוצים זה שפשוט תעבירו את החבל באופן הזה, קשר סבתא בקצה, ככה יפה יפה יפה, אוקיי, ואז זה בעצם נותן לנו אפשרות לתפוס את הקצה של הליש. אנחנו פותחים פה ולקרו כפול ומשחילים על שני החוטים, חשוב מאוד, ולחבר את הוולקרו באופן מלא, ואנחנו מוכנים ללכת לגלוש.